אין בעיה, כבר אני איתך, שנייה. יצא לכם לעבוד עם עורך וידאו ולבקש שוב ושוב תיקונים ועוד תיקונים עד שמגיעים לתוצאה הרצויה? יש לנו פתרון שיכול להקל עליכם. עריכת וידאו מרחוק. מה שאתם רואים מאחוריי זה עריכת וידאו מרחוק עם לקוחה דרך הזום. רוני, תעשי שלום. אתם בעצם שולחים לנו את חומרי הגלם, ויחד אנחנו עורכים את הסרטון שרציתם, מסך מול מסך. עריכת וידאו דרך הזום מאפשרת לכם נוחות וגמישות, יכולת להיות בבקרה ובשליטה על תהליך העריכה, ובעצם משאירה אפס מקום לטעויות ותיקונים. אז למה לחכות? את הנסיעה לקריית שמונה כבר חסכנו לכם. עכשיו רק נותר להיפגש בזום ולהתחיל לעבוד. כן, אני איתך. אני איתך, אני שמחה שבאנו.